טוב, אז בוקר טוב לכולם. אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו. שמי גלי דיין, אני שותפה במחלקת הקונסלטינג של EY ישראל. שמחים על ההזדמנות שאתם נותנים לנו להציג פה בשעה הקרובה את התפיסה החדשה לאיתור מעילות והונאות. כמו שאתם יודעים, EY זאת פירמה שתמיד מובילה חדשנות וטכנולוגיה, ובעצם מסורתית, תחום של מעילות והונאות זה תחום שאנחנו עוסקים בו, ובשנה האחרונה אנחנו שינינו את התפיסה וחברנו לבית תוכנה ולטכנולוגיה, ואנחנו בעצם בשעה הקרובה נציג לכם את השינוי בתפיסה לאיתור מעילות והונאות. אז בעצם השעה הקרובה תתחלק, דבר ראשון יציגו את התפיסה שמעון ועמוס מהמחלקה המתמחה אצלנו, אחר כך יהיה דמו של בית התוכנה שחברנו אליו וליר, יוצג על ידי מנכ״ל והבעלים של וליר, ואחר כך יש סיפור הצלחה, נמצא איתנו אלון סחייק, מנהל הכספים של קטר ישראל, וקטר היא חברה שמובילה בטכנולוגיה ובחדשנות, והיא התמיעה את הכלי ואת התפיסה שאותה אנחנו מציגים, ובעצם הוא יוכל לחלוק איתכם את הסיפור הצלחה. אז אני כבר אומרת שיש לנו פה את הצ'אט, ואתם יכולים תוך כדי לתת, לכתוב שאלות אם יש לכם, אנחנו נתייחס בהמשך לשאלות אם יהיו, וכן אנחנו שולחים בסוף הוובינר את ההקלטה שלו למשתתפים, אז אם יש עוד אנשים שככה נכנסו בזה הרגע, אז הם עוד לא הפסידו כלום, אבל יותר מאוחר תוכלו לקבל את ההקלטה וליצור איתנו גם קשר ככל שיצטרך. אז לפני שאני מעבירה את השרביט ולהתחיל בחלק הראשון שמסביר את התפיסה, אני אסביר לרגע בכמה דקות ובתור פתיח את הצורך. הצורך בשינוי תפיסה, כי אם יש שינוי תפיסה, אז כנראה שהיה צריך לשנות אותה. אז בעצם מאיפה בא הצורך לשינוי התפיסה? כמו שאתם רואים בשקף, בעצם איך התגלתה המעילה עד היום, בדרך כלל. אתם יכולים לראות בעצמכם, יש פה איזשהו גרף מהסקרים של EY, שאומר שבסך הכל המעילות התגלו עד היום בעזרת טיפים. זאת אומרת, אם זה whistleblower, אם זה על שנה כזאת ואחרת, אם זה ראו איזשהו עובד שפתאום התחיל לחיות חיים יותר מדי מפוארים, וזה לא הסתדר עם השכר שהוא מקבל, או עם החיים שהוא חי עד אותו הזמן. וככה התגלו המעילות על ידי הלשנות בעיקר. תסתכלו בסוף הגרף, תראו ש-IT controls, שזה בעצם מערכות ממוחשבות ובקרות ממוכנות, זה בעצם לא כל כך מעילות רבות התגלו בעזרת הכלים הללו. למה? כי אין כל כך הרבה כלים, לא היו כל כך, אבל הטכנולוגיה התפתחה, והיום יש יותר כלים, ובעצם אתם רואים עכשיו בגרף הזה, בסטטיסטיקה, שכאשר מעילה מתגלה בעזרת כלים אוטומטיים ועזרת הטכנולוגיה, אז אפשר לראות שהיא מתגלה הכי מהר. בגרף הזה אפשר לראות את מהירות הגילוי ואת הנזק. אז אתם רואים שבעצם אם יש לי טכנולוגיה, אני יכולה בעזרתה לאתר את המעילה או את ההונאה מוקדם יותר, ובכך הנזק שלי יהיה מצומצם יותר, כי ככל שהמשך הזמן של המעילה מתמשך, ככה הנזק עולה, ככה זולג יותר כסף או יותר מידע או כל דבר שזולג. ולכן, בעצם יש כאן איזה שילוב מעניין בין הצורך בכלים לבין העובדה שאם נטמיע כלים זה ייעל את העבודה, יביא לנו גילוי והתראה על פוטנציאל מעילות וגילוי מעילות הרבה יותר מהיר, ובאופן כזה נוכל בעצם לעבוד במצב שבו אנחנו לא סתם עושים כמו פעם בהיסטוריה סקרים על סקרים ומנסים למצוא remediation plan וכל מיני דברים כאלה, ובתכלס לוקח הרבה מאוד זמן עד שמגלים את המעילות באמת. כן? לכן השילוב של הטכנולוגיה ביחד עם הידע והמקצועיות הוא בעצם הפתרון, וזה מה שאנחנו רוצים פה להביא בבוקר הזה. אז עכשיו אני אעביר את השרביט לעמוס ושימון, שיציגו בעצם את התפיסה, כפי שאמרתי אחר כך הם יציג אמיר דמו שמראה איך מיישמים את התפיסה הזאת בכלים, ולאחר מכן נעשה פאנל עם אלון, כל הזמן אתם יכולים לשאול שאלות בצ'אט, ואנחנו נקצה בתוך הוובינר זמן לענות גם על השאלות, לא תצטרכו לחכות עד הסוף אם יש שאלות. אז בבקשה, עמוס ושימון, בואו תציגו את התפיסה החדשה שלנו לניטור מעילות והונאות. תודה. רוצה להודות לכם קודם כל שהצטרפתם בבוקר הזה. לא רגיל לעשות את השיחות האלה בזום, בדרך כלל זה פרונטלי מול קהל, מאוד מקווה שבפעם הבאה שניפגש זה באמת יהיה פרונטלי. אז מי שלא מכיר, אני שמעון מנדלאווי, רואה חשבון בהכשרה שלי,
מזה 17 שנים אני עוסק בביקורת מערכות מידע ובביקורת חקירתית. התכנסנו היום כדי להציג כיצד ההתפתחות הטכנולוגית ושימוש במידע קיים עוזרים לנו לשפר את מערך הבקרה ולצמצם את החשיפה למעילות והונאות. ננסה לתת קצת תוך כדי גם דוגמאות מהחיים, איך באמצעות ניתוח נתונים אפשר לזהות מעילות ובזמן מהיר וכולי. שנים אנחנו כבר שומעים את כל הבאזוורדים, מה שנקרא ביג דאטה, אנליטיקס וכולי. בגדול היום, עלויות האחסון היום הן מאוד נמוכות, היכולת של הניתוח נתונים מאוד מאוד מהירה, ואז באמצעות ניתוח נתונים בזמן אמת, ניתן לבדוק ולזהות טרנזקציות חריגות. אני מפנה את הבמה לעמוס שיציג לכם את התפיסה, ואני אצטרף לחלק של המענה על שאלות. אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט כל הזמן שאלות, אני מרכז את זה, ונרכז לכם תשובות. מה שלא נצליח לענות היום, מן הסתם נענה באופן פרטני, אם יהיו דברים יותר ספציפיים. אז עמוס, הבמה שלך. תודה, שימוש. בוקר טוב לכולם, אני עמוס יוגב, רואה חשבון, סניור מנג'ר ב-EY, 11 שנים ב-EY. אני מבקר מערכות מידע, דאטה אנליסט, ואני מנהל את צוות פורנזיק דאטה אנליטיקס. מה אנחנו בעצם מציעים היום? אנחנו מציעים היום לבצע איזשהו מעבר בין ביצוע סקר סיכונים אחת לתקופה, סקר סיכונים שהיו עושים על תהליכים, או ביצוע ניתוח נתונים על איזשהו נושא ממוקד, למערכת, מערכת שמאפשרת ניטור בזמן אמת, אחרי פעולות משתמשים, מצמצמת כמובן משמעותית את החשיפה למעילות והונאות, וכמובן מצמצמת ביחד גם את הפגיעה בחברה, אם זה מבחינה פיננסית, ואם זה פגיעה במוניטין, שזה לא פחות חשוב. שימון כבר אמר לפניי, אנחנו חיים בעולם שמתפתח טכנולוגית ללא הפסקה, קצב שכמותו לא היה בעבר. אז צריך להבין שכמו שהטכנולוגיה והעזה מתפתחת בצד שלנו, היא מתפתחת גם בצד השני, בצד של המועלים. בעצם זה מכריח אותנו לשים את החסמים במקום, ולהיות צעד אחד לפני אותו מועל בהגנה על הנכסים הפיננסיים של החברה. אז בשקף אתם יכולים לראות את התקדמות הטכנולוגיה, ואיתה את היכולת להביא לצמצום החשיפה למעילות. ככל שאנחנו נעלה יותר בטכנולוגיה, נגיע למקום שבו אנחנו מנטרים בזמן אמת, על ידי הגדרות שהוגדרו מראש, את פעולות המשתמשים בחברה, נצמצם משמעותית את החשיפה, ונוכל למנוע פגיעה ממושכת, שכן כפי שהצגנו קודם, לרוב מעילות מתגלות רק לאחר זמן ממושך, בגלל חוסר השימוש בטכנולוגיה שכבר קיימת ואנחנו מציגים אותה היום. אז איך אנחנו בעצם מגיעים לשם? אנחנו מציעים מתודולוגיה שלמה לניהול סיכונים, משולב עם מערכת וליר. המערכת כוללת וכבר מגיעה עם סט חוקים וגלאים בסיסי, ובהמשך נסביר מהו גלאי. יחד עם זאת, כדי למקד את הדברים, אנחנו בשלב ראשון מבצעים אפיון ממוקד שמותאם לצרכי לקוח. כחלק מהשלב, אנחנו מבצעים סדנה, שהמהות שלה בעצם זה brainstorming שלנו יחד עם גורמי המפתח בתהליכים שיבחרו. בסדנה הזאת, אנחנו ממפים תרחישי מעילה, מזהים את אזורי הסיכון שלא מקבלים מענה הולם בתהליך, ואותם תוצרים של הסדנה זה תיאור של התהליך, החשיפות שכבר קיימות, בקרות שכבר קיימות למענה על אותן חשיפות, והגלאים, אנחנו כבר מגדירים את הגלאים שיש להגדיר במערכת כדי להציף חריגים. וכהמשך לאותו שלב, אנחנו מגדירים case management. מהו case management? זה למעשה איך ייראה הפלואו של המערכת כהתאמה אישית אליכם. מתאימים את זה אישית לכל חברה ולתהליכים הרלוונטיים. אנחנו מגדירים מי יוגדרו משתמשי העל במערכת, ולמי אותם משתמשים יקצו גם את המשך הטיפול בחריגים שיצופו. כמו כן, למערכת כבר נבנו management dashboards, שמאפשרים לכם בעצם להסתכל במבט גבוה יותר על הגלאים שצפו, על דירוג של צדדים שלישיים, על קשרים בין ספקים לעובדים, ודברים נוספים שנוכל להציג לכם לפני שאתם מבצעים צלילה פנימה לחריג הבודד. אנחנו כמובן מתאימים את הדשבורדים לצרכים שלכם. השלב השני זה שלב טכני. מחברים בעצם את הממשקים, מפעילים גלאים ומבצעים בדיקות ראשוניות. חייב להבין, אני מותח פה קו, הממשק זה ממשק חד-כיווני. זאת אומרת, מערכת וליר קוראת מתוך מערכת ה-ERP את הטרנזקציות, אבל היא לא יכולה לכתוב אל המערכת, אז ככה שאתם יכולים להסיר דאגה מלבכם לגבי סיכון, אין סיכון של כתיבה אל מערכת ה-ERP. בשלב השלישי, אנחנו בעצם עושים איזושהי ישיבה או מספר ישיבות, יושבים, צופים בחריגים שעלו,
ומטייבים את המערכת על ידי זה שאנחנו מצמצמים את ה-false positives, בעצם את החריגים הלא אמיתיים, שלאט לאט כמובן על ידי טיוב ירדו וירדו, וכך אנחנו מזקקים את הבעיות האמיתיות. בשלב הבא החברה, בליווי שלנו, נכנסת למעשה לעבודה שוטפת, שזה בעצם טיפול בחריגים שעולים, וכמובן אנחנו יכולים להוסיף כל הזמן גלאים ועולמות תוכן במידת הצורך. אנחנו מביאים ידע, מביאים מקצועיות, ביחד עם הטכנולוגיה המתאימה, זהו הפתרון המושלם לדעתנו. אז מהו למעשה גלאי? קודם דיברנו על גלאי. גלאי זה חוק שמוגדר במערכת וליר, והוא נועד לבדוק קיום של תנאי אחד או יותר כפי שהוגדר. התפקיד של הגלאי זה להציף טרנזקציות שעומדות בתנאים שלו. אז מהו חריג? חריג זה הטרנזקציה או שילוב של טרנזקציות שענו על אותו הגדרת הגלאי ולכן צפו. לדוגמה, הגדרה של גלאי שמזהה את כל התנועות בסכום עגול שעולה על מיליון שקל. אז התנועות שיצופו כמענה על אותו גלאי הם החריגים. אספר לכם סיפור קצר על איזה מעילה שחקרנו אני ושימון בשנים האחרונות, ואיך המערכת יכלה להציף את המעילה בהתחלה. מדובר במעילה שהתגלתה רק שנתיים אחרי שהתחילה. אז במקרה הזה אנחנו איתרנו קניין, שהיה שם גם בעיה של segregation of duties, של הפרדת תפקידים, הוא חלה שם מספר תהליכים במערכת, הייתה לו הרשאה גם לבצע הזמנות, וגם לקלוט סחורה למלאי. ואותו קניין, ככה מצאנו, הוא שיתף פעולה עם מספר ספקים, הוא היה מזמין מהם סחורה, ודואג מיידית לנפק אותה החוצה. וכמובן, גם היה דואג לאישור התשלום לאותו ספק, מתחלק איתו בסכום שהתקבל. בפועל, סחורה בכלל לא הגיעה למחסני החברה, ואותו קניין היה דואג להוציא את הסחורה במחסנים, מהמחסנים, באמצעות שימוש בתנועת ניפוק שוטף. מי שלא יודע, תנועת ניפוק שוטף, זה תנועה שנועדה לנפק חומרים, שהם לא חלק מהרכיבים של המוצר המוגמר, אלא רק מסייעים ביצירתו, כמו שמן למכונות, ברגים וכו'. ניקח את זה למקום שבו הייתה, אם הייתה, מערכת במקום, שכוללת גלאים, אותו גלאי היה מזהה שימוש חריג בתנועת ניפוק שוטף, המעילה הייתה נעצרת הרבה יותר מהר, ובפועל, במקרה הזה שאני מציג, החשד החל לצוץ רק שנתיים לאחר התחלת הסיפור, הם יכולים להבין כמה נזק כבר נעשה מבחינה כספית, ומבחינת כמובן של הפגיעה במוניטין החברה. אז מה בעצם הערך המוסף? אנחנו מדברים על מערכת, ניהול סיכונים משולב עם מערכת וליר, מה הערך המוסף? אז אנחנו מדברים על ניתוח הכלל הנתונים, אנחנו לאו דווקא מתמקדים באזור ספציפי, אפשר להתמקד באזור ספציפי, אנחנו מתמקדים, אנחנו יכולים להתמקד במספר אזורים, מספר עולמות, המערכת מבצעת ניתוח על כלל הטרנזקציות בעולמות שהוגדרו, 24/7, אין פה עצירה, תמיד קורית ותמיד מדווחת. ניתור בזמן אמת באמצעות טכנולוגיה חדשנית, אז המערכת, החברה שבעצם מיישמת את המערכת, מציגה קדמה, מציגה חדשנות, מקבלת בזמן אמת מידע על פעולות שהוגדרו כחריגות, זה מצמצם מהותית את הזמן לגילוי מעילה, ובכלל גם מעבר למעילות, תורם לזיהוי במקטע של פעולות בעייתיות. גילוי חריגים לפי סט של חוקים, אז אמרנו, יש סט חוקים שמוגדר מראש, וכמובן שגם יש למידה מהטמעות בחברות אחרות, ויש אפשרות לפתח גלאים נוספים, ויש אפשרות לפתח עולמות נוספים. קייס מנג'מנט, דיברנו על זה שהמערכת בעצם שולטת על כל התהליך, ואתם עוד מעט תוכלו לראות בדמו שאמיר יציג, המערכת מאפשרת לבצע אלוקציה של החריג הבודד למשתמש, לפי בחירה שלכם, בכדי שהוא יוכל בעצם לבצע בדיקה מעמיקה, מחזיר לכם תשובה, אתם יכולים להחליט, או משתמש העל שתחליט, הוא יוכל להחליט האם זה עונה, האם יש כאן מענה, ובעצם האם הוא סוגר את אותו חריג, או האם הוא רוצה להמשיך בבדיקה שלו. גמישות לצרכי לקוח, המערכת מגיעה עם ניסיון, אבל היא מותאמת אישית, ולצרכי לקוח וגם לעסקה בשונים. אנחנו יודעים שיש ממשקים בין חברות, אבל יש הבדלים בין חברות, ומכאן יש את החשיבות של הגמישות. לוח מכוונים ניהולי, דיברנו מקודם על הנושא הזה של מנג'מנט דשבורד, זה מאפשר לכם להסתכל במבט מלמעלה, על דירוגים ועל של ספקים, של עובדים, בכלל של צדדים שלישיים, על קשרים ביניהם, על גלאים עיקריים, חייבים להבין שהדשבורדים האלה הם דינמיים,
ביחס לאפשרות לשחק איתם, אם זה עם טווחי זמנים, אם זה עם גלאים מסוימים, להסתכל על פרטו, יש כאן עולם שלם. דירוג לפי סיכונים, יש סיכון מספרי לכל גלאי לפי מידת החומרה. בנוסף, אנחנו בעבודה מקדימה איתכם, נותנים סיכון מובנה לכל עובד, לכל צד שלישי, לפי קבוצות, אם צריך פרטני אז עושים פרטני, והמערכת כל הזמן באופן שוטף מחשבת את הסיכון שיש לי לאותו צד שלישי במכפלה של הסיכון המובנה של אותו ספק או עובד בגלאי שצף, וככה בעצם אפשר להגדיר את הצדדים השלישיים הבעייתיים יותר ולמקד את ההסתכלות בהם. ניתוח ברמת טרנזקציה, יש פה אפשרות להסתכל החל ממבט על, מה שאמרנו קודם, ועד לרמת הטרנזקציה הבודדת, זה מאפשר לטפל בנקודות החשובות והכואבות ביותר. לצוות שלנו, צוות המומחים שלי, וואי, יש ניסיון רב בהבנה של צרכי לקוח, של סיכונים בתעשייה, זה בא לידי ביטוי בזה שאנחנו יודעים להגדיר תהליך נכון לניהול סיכונים, גלאים שמותאמים ספציפית לארגון, אנחנו יודעים איך בעצם ליצור את ההתייעלות, לנטר את החריגים באופן אפקטיבי ולצמצם סיכונים וחשיפות, ויחד עם מערכת שמנטרת בזמן אמת, באופן רציף טרנזקציות, זה מאפשר לפתור בעיות בזמן אמת, ולהימנע מפגיעות מיותרות. אני מפנה את הבמה לשימון, כדי שנוכל לראות אם תצטרכו שאלות בינתיים. אז קודם כל אתם מוזמנים להמשיך ולכתוב שאלות, אני אנסה בינתיים לענות על השאלות שעלו, למרות שאני מאמין שבחלק מהדיון שיש פה היום, כבר חלק כבר עונים, ובתוך הדמו כבר תראו חלק מהדברים, אבל אני אנסה להתייחס. אז שואלים, איך מתבצע בעצם החיבור למערכת המקור? בשלב ראשון בעצם בונים ממשקים של קריאת המידע בלבד, זאת אומרת, מעתיקים את הדאטה לתוך מערכת וליר, זה ממשק חד-כיווני, מערכת וליר בשום פנים ואופן לא כותבת לתוך מערכות החברה, מייצרים ממשק חד-כיווני, לוקחים את הנתונים מתוך המערכת, מעתיקים אותם לווליר, ושם בעצם מתבצע כל הניתוח והגלאים וכו'. זה לגבי איך מתבצע החיבור למערכת המקור. שאלו שאלה נוספת, האם המערכת עוסקת רק באיתור או גם במניעה? אפשר לייצר באמצעות המערכת הזאת גם תקשורת כלפי המערכת ולייצר בקרות מונעות, אנחנו כרגע מדברים בעיקר על בקרות מגלות, ברגע שאתה שם בקרה מגלה והיא קורית היום, אז אתה יכול לעצור דברים למחורת, יש את האפשרות הזאת, צריך לקבל תשובה קצת יותר מעמיקה מאמיר שידבר בהמשך, על מה האפשרות לייצר בקרות מונעות בתוך המערכת. שאלו האם ניתן לבצע את העבודה הזאת מרחוק לחברות בנות בחול, להערכתי כן, בסוף זה דאטה, להתממשק לדאטה, אני חושב שזה אפשרי, אבל צריך להתחבר למידע מן הסתם. שאלו האם המערכת עובדת רק מול מערכות ERP ודאטאבייסים, כרגע המערכת בנויה לעבוד עם מערכות ERP ספציפיות, בנו ממשקים, אפשר לבנות לכל דבר ממשקים כאלה, זה הכל שאלה של עלות תועלת, איפה שכבר יש ממשק קיים, אז לבוא וליישם את המערכת הזאת זה יהיה הרבה יותר פשוט. זה השאלות שאני ראיתי בזמן שעמוס דיבר שאלו, שאלות שאלו אחרי זה, עמוס, ראית במקרה משהו? מסתכל. אוקיי. אוקיי, האם השימוש במערכת מייתרת בקרות אחרות במסגרת ניהול הסיכון, או שהיא רק מוסיפה עליהן? אני מאוד מאמין בבקרות אפליקטיביות בתוך מערכת המקור, ונקודת הגישה שלי היא, אם אני מזהה אנומליות דרך הכלי של וליר, אני אשקול דווקא להוסיף בקרות ממוחשבות בתוך המערכת בשביל למנוע חריגים כאלה שבכלל לא יגיעו למערכת של וליר. זאת אומרת שאני לא הולך להוריד בקרות במערכות שלי, אלא המגמה שלנו היא תמיד להוסיף בקרות, אלא אם כן יש לנו בקרות שמפריעות לניהול השוטף של העבודה וגורמות לעלויות מיותרות, אז צריך לעשות judgment, אבל נקודת המוצא שלנו היא שאנחנו רוצים תמיד להוסיף בקרות ולשפר את התהליכים. אני רואה ששאלו גם למי יש גישה לנתונים במערכת וליר, אז מערכת וליר זה מערכת שמסוגלת וקיים במערך הרשאות, החל ממשתמשי על במערכת ועד למשתמשי קצה, וכמובן שניתן לאפשר גישה ליוזרים ספציפיים.
לגבי נושא של האם זו מערכת לומדת, שילוב של machine learning, זה דברים שמפותחים היום, וכמובן מבוצע כל הזמן פיתוח ורצון להגיע למקום שבו יש machine learning, כדי בעצם לזקק את אותם false positives, וגם על זה אמיר יוכל להרחיב. כרגע שמעון, אני רואה שאין עוד שאלות. יש פה עוד שאלות, הן מופיעות פשוט בחלון אחר. אוקיי. שואלים, האם למערכת יש יכולות BI? אז מן הסתם כן, יש דשבורדים שאפשר לנתח את הדאטה מלמעלה על כל החריגים. שואלים פה, איפה יושבת המערכת? יושבת על דאטאבייס נפרד, מערכת נפרדת, אפשר להחליט שזה יושב במשרדי החברה. שאלו פה שוב פעם לגבי היכולות למידה עצמית של המערכת, שזה עמוס כבר ענה. בסדר, תמשיכו כל הזמן לרשום שאלות, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי השאלות שלכם, ובסוף נשתדל לתת מענה על כל השאלות, ומי שלא יקבל מענה שלם מוזמן לפנות באופן אישי למיילים שתקבלו בסוף המצגת, בסוף הוובינר, ונשמח להתייחס גם באופן אישי לכל שאלה ושאלה. נעביר את רשות הדיבור לאמיר שיוכל להציג את הדמו, אז אני מפסיק הצגתי עם השאר סקרינינג. אמיר, אתה יכול לשתף את המסך. בוקר טוב לכולם, מיד. אז שוב, בוקר טוב, אני אמיר, המנכ״ל והמייסד של וליר. ובאמת אנחנו רוצים להראות לכם את הדמו. לפני שאנחנו מתחילים את הדמו, חייב להבין, המערכת מציגה או משרתת את כל קווי ההגנה בתוך הארגון, גם את קו ההגנה הראשון, שזה אותם אנשי בקרה שמתמודדים עם הבעיות היומיומיות וצריכים לתת מענה מיידי לכל אחת ואחת מהבעיות, וגם את הקווים שני ושלישי, שזה בעצם קבוצות הביקורת והנהלה, שמסתכלים באופן מערכתי גם על מבנה הסיכונים, איפה הארגון חשוף לסיכונים, וגם על איפה כדאי להשקיע את המאמצים ואת המאמצים הארגונים פנימה. הדגמה תתחיל בהצגה של בחוויה של האיש בקרה שצריך להתמודד עם המקרים הפרטיים. אז אני חובש עכשיו את הכובע של איש הבקרה, אני אכנס לתוך המערכת, אני בעצם יכול להגיע אל המערכת באחת משני אופנים, או שאני מקבל מיילים עם התראות על אירועים ספציפיים, או שאני נכנס לדשבורד. אני אכנס כרגע לדשבורד של המערכת, ואני אתחיל לראות מה קורה בו. בתוך הדשבורד אני רואה מספר אזורים, במקום למעלה אני רואה שורה של אינדיקטורים כלליים, שבעצם אומרים לי מה המצב הכללי שלי. אז אני רואה שיש לי פה מקרים פתוחים, במקרה הזה 5,900 מקרים פתוחים, אני רואה כמה מקרים כבר סגרתי, אני רואה את דירוג הסיכון שבו אני נמצא כרגע, ואיך אני מתקדם, או איך הסיכון משתנה עם הזמן. אנחנו נמצאים כרגע בסיכון יחסית גבוה, כשרמת הסיכון הלכה ועלתה, ואני רואה את סך הכל הכסף שנמצא בסיכון מבחינתי. מתחת לשורת הסטטוסים אני יכול לראות בעצם את אזור שזה בעצם רשימות גם של האירועים וההתראות האחרונות שקיבלתי, וגם את ההתראות הכי מסוכנות שאני אמור לטפל בהן בצורה הכי מהירה. ואם אני יורד למטה, אני יכול לראות פה גרף שמראה לי איך אני מתקדם מבחינת, איך אני מתפקד מבחינת כמות האירועים שנפתחים לי וכמות האירועים שנסגרים. כמו שאנחנו יכולים לראות, אנחנו כרגע בתוך המערכת פותחים הרבה יותר אירועים ממה שאנחנו סוגרים אותם. אז כדאי שאולי אנחנו נתחיל לטפל בדברים בצורה קצת יותר נמרצת. אני חוזר חזרה
אל שולחן העבודה, ואני מסתכל על ה-latest detection שלנו, אני רואה שה-detection השני מלמעלה, הוא בעצם detection שבפריוריטי מאוד גבוה, מנורה אדומה, פריוריטי 10, בעיה של תשלום לספק, שהוא בסכנה להיות ספק פיקטיבי, סכנה להיות של קומפני, זה בעיה שבהחלט יכולה להיות בעיה משמעותית, אני רוצה לחקור אותה, אז אני אקליק על המספר שלה, ואני אקבל איזושהי תמונה שמספרטת לי את כל מגוון הבעיות, את כל מגוון הממצאים שקשורים לבעיה הזאת. אז מה אני רואה פה? קודם כל אני רואה אני רואה את הכותרת שאני בסכנה, שאני בתשלום עם, לספק בסכנה של קומפני. אני יכול לראות את השם של הספק, את סכום, את הסכום. הסכום הוא באמת לא מאוד גדול, אבל הסכנה גדולה. אני רואה הסבר קצר לבעיה, ומתחתיה אני מתחיל לראות את כל הריסק אינדיקייטורס הרלוונטיים. אז בואו נעבור עליהם אחד אחד. האינדיקציה הראשונה לבעיה, אנחנו מדברים פה על ספק שהפרטי קשר שלו חסרים. יש לנו שם, אבל אין לנו לא את הכתובת, לא את מספר הטלפון ולא את האימייל של אנשי הקשר. זו אינדיקציה, אינדיקציה חלשה, אבל בהחלט איזשהו מנורה ראשונית מחשידה. האינדיקציה השנייה, אנחנו רואים פה ספק שלידו יש ספק נוסף עם שם מאוד דומה. מספר אחר, אבל שם מאוד דומה. אם אנחנו רואים פה, השם של הספק שלנו הוא טריו LTD, ופה הספק הוא טריוס LTD עם עוד S, יכול להיות שמישהו פה רשם לנו פה ספק שיראה מאוד דומה, ככה שאנשים האחרים לא יוכלו להבחין שאנחנו מעבירים כסף לספק פיקטיבי. שוב, אינדיקציה שהיא לאו דווקא דגל אדום, אבל היא מצטברת לאיזושהי תמונה קצת יותר רחבה. ההתראות, הנקודות הבאות כבר הרבה יותר משמעותיות. זיהינו לספק הזה תנועה של העברת יתרות בין ספקים. מי שמכיר את נושא של העברת יתרות בין ספקים או בין לקוחות במקרה ההפוך, זו פעולה שאפשרית בתוך המערכות, בתוך מערכת ה-SAP שאליה אנחנו מתייחסים פה, אבל היא תומנת בחובה סכנה מאוד משמעותית של גלגול יתרות, אין כדי להעביר כסף לטובת הספקים הפיקטיביים, ואין כדי להסתיר יתרות חוב ולגלגל אותם ממקום למקום, כדי שלא יעמדו כאופן של הסתרה של הגניבה. וכאן הדגל כבר, וכאן הצבע כבר הוא הרבה הרבה יותר אדום, ולכינוח אנחנו רואים פה שגם התשלום נעשה דרך מנגנון של one time payment. זאת אומרת, אנחנו לא שילמנו לספק לחשבון הבנק שרשום בכרטיס הספק, אלא יצרנו פה one time payment. שוב, מנגנון שקיים והכרחי בתוך מערכות ה-ERP, במקרה שלנו שוב SAP, אבל כשהוא מצטרף לכל המכלול של האינדיקציות האחרות, בעצם מהווה בעיה מאוד מאוד משמעותית. אז יש לנו פה כבר ריכוז של ארבע חשדות שביחד מייצרות את החשד השלם. אנחנו מבינים אותם, אנחנו עכשיו יכולים להתחיל להסתכל על נתוני הליבה של המערכת. אנחנו רואים פה את כרטיס הספק, אנחנו יכולים לראות פה שבאמת בקונטקט שלו אין את הפרטי קשר אלא רק את השם. אנחנו יכולים לראות שאפילו לא רשום לו שום בנק לספק הזה, אלא רק ארגון רכש. הנה אנחנו רואים פה את העברה בין הספקים, מתוך ה-General Ledger, עם החשד של ה-Lapping Transaction. אנחנו רואים שיש פה באמת ספק סיוצקי, שממנו העברנו את החוב לכיוון שני ספקים שונים. כל אלה נתונים מתוך המערכת ה-SAP,
ובסופו של דבר אנחנו רואים פה את פעולת ה-invoice transaction עם פעולת ה-one bank הרלוונטית. אז בעצם קיבלנו פה תמונה מאוד מאוד מדויקת על, על החשד, ואני עכשיו רוצה, בתור מי שקיבל את ההתראה הראשון, אני רוצה לשלוח אותה אולי לאיש האחראי, או למי שאני רוצה שיברר את, את הבעיה. אני אלחץ על כפתור הסיין, אני אשלח את זה לג'רי קוריש, אני אכתוב לו כרגע איזשהו איזושהי הודעה אולי קצת יותר מפורטת, ושלחנו את ההודעה לג'רי קוריש. ג'רי קוריש יקבל את ההתראה עם כל הפרטים כדי להמשיך את הטיפול בבעיה. הטיפול שלו יכול לקחת, ללכת לכמה כיוונים, הוא יכול ללכת לבירור בתוך הארגון מה קרה, ולהחליט האם הבעיה אמיתית כן או לא. הוא יכול ללכת לטיפול אמיתי בתוך מערכת ה-SAP, לתקן את הזה, לתקן את הפעולות, אולי לבטל את החשבונית. המערכת תמשיך לעקוב הן על הפעולות ברמה הארגונית והן על המערכת ה-SAP, כדי לפתוח או לסגור את המקרה. בהמשך, מה שאני אעשה עכשיו, ואני אסגור את המערכת הזאת, אני אעבור עכשיו להסתכל על הבעיה הבאה. הבעיה הבאה, הסיכון שלה הוא כבר הרבה יותר קטן, זה מקרה של changing of payment terms, בעצם שינוי של תנאי תשלום לספקים. סוג הדברים שמצד אחד הוא חריגה, אבל מצד שני הוא יכול לקרות לא מעט פעמים בתוך המערכת, אז אני כמובן יכול שוב להיכנס לתוך המקרה ולחקור אותו פנימה, אבל במקרה הזה, מכיוון שאני חושש שיש הרבה מקרים כאלה, אני אקפוץ לריכוז של כל המקרים האלה. וכאן אני יכול לראות טבלה עם כל המקרים השונים מהסוג הרלוונטי. אני יכול לראות את כל הפרטים הרלוונטיים. לדוגמה, איזה קומפני, לאיזה קומפני זה שייך, מה המספר חשבונית הרלוונטי, וכן הלאה וכן הלאה, מי שם הספק הרלוונטי. אז אני יכול, ואני יכול להתחיל לחקור פה על ידי סינון, מיון, כל הדברים שאנחנו מכירים ברמה של טבלאות, או שלחילופין אני יכול להיכנס למערכת של אנליזה. במערכת האנליזה אני בעצם רואה את הדברים בצורה גרפית, באיזשהו מין פיבוט, ואני יכול לראות שבאמת רוב הבעיות שלי הם בחברה 1000, חברה 3000 במקרה הזה, בעצם לא מהווה בעיה גדולה. אם אני אקליק למטה, אני אוכל לראות גם את הספקים, את החלוקה לפי הספקים השונים, ואני רואה שטייף לנג גלאס הוא הספק שממנו נוצרות מרב הבעיות, ויש לי פה עוד איזה שני ספקים נוספים. אני כמובן יכול לחזור חזרה לתוך הטבלה, להסתכל על הטייפלאג, על המקרים רק של טייפלאג, של הספק הספציפי, להסתכל על כל אחד ואחד מהמקרים שוב, ולחקור אותם ולראות בעצם מה קרה במקרה הרלוונטי פה, ושוב לחזור לטפל בדברים. אני עובר עכשיו לדשבורד שלנו. הדשבורד בעצם נותן את המענה להנהלות ולקבוצת הביקורת. פה אנחנו יכולים, בעצם רוצים לראות איך הדברים נראים בתמונה קצת יותר רחבה. במקרה הזה אנחנו נכנסנו למסך של Vendor Analysis. פה אני רוצה לראות איך הספקים השונים מסכנים אותי על פני סך כל הגלאים, סך כל הבעיות. אז אני יכול לראות את הספק
את הספקים השונים, אין מבחינה כספית ואין מבחינת סיכון. אני יכול לבחור ספק ספציפי ולראות את הדברים, את המקרים הרלוונטיים אליו, ושוב אל רשימת כל המקרים שרלוונטיים לספק על פני כל הגלאים, מפה לקפוץ חזרה לתוך הפורטל ולעשות את אותו מחקר שראינו קודם. אני יכול לראות את הקשר בין הספקים השונים לבין האמפלואיז, ושוב אני אבחר את הספק הראשון, ואנחנו נראה את כל הבעיות הרלוונטיות שלו מול האמפלואי. האמפלואי וליר הוא אמפלואי שלנו, כמובן הדאטה פה זה דאטה של מערכת טסטינג, לא דאטה של לקוח אמיתי. זו תמונת המוצר. מה שחשוב להבין שמהצד השני של המוצר קיים סט שלם של גלאים, ואנחנו בעצם מביאים פה 50 pre-build detectors עם היכולת לעבוד יחד עם EY לעשות את הבנייה של custom tailored detectors בלי להפריע למערכות. הנושא הזה כבר נהנה, וללוות את הארגון לאורך הדרך. אני אעבור במהירות על רשימת הגלאים, אנחנו לא נעבור אחד אחד אלא על התחומים. אנחנו עוסקים, אנחנו מכסים את כל נושא של הנהלת החשבונות, אנחנו מכסים היום את נושא של הוונדור מנג'מנט, את כל הנושאים של ניהול ספקים, עם מערכת מאוד רחבה של גלאים בתחום הזה, נושא של segregation of duties, נושא של תהליכים לוגיסטיים, נושא של ניצול של ה-one time account, של תשלומים חד פעמיים, שהיא פתח לבעיות לא קטנות, ובנושא הבא שיבוא זה נושא של כל טיפול בתהליכי הטיפול בלקוחות ומחירה. עד כאן? שאלות. שיבון, אתה... כן, אני מרכז לך את השאלות, אז ככה, שואלים, האם המערכת יודעת להתעלם מחריג שצף ונסגר? מה שנקרא מעין machine learning, זאת אומרת, אם אתה רואה שיש לך איזשהו חריג שכל פעם קופץ ואתה סוגר אותו, קופץ ואתה סוגר אותו, האם המערכת באיזשהו שלב עושה איזשהו machine learning בשביל שהחריג הזה לא יצוף יותר, או שזה רק בהגדרות הספציפיות של הגלאי, בשינוי של ההגדרות שלו? המערכת לומדת מהדרכה של אנשים ללא תכנות. אנחנו מנחים את המערכת ונותנים לה פידבקים, מה הוא חריג ומה לא. זה תהליך הטיוב שאנחנו, הפיינטיונינג של הגלאים, שנעשה בצורה מתמשכת. זה בעצם היכולת, וזה פה הפטנט הטכנולוגי שלנו, היכולת לעשות את הדבר הזה בקלות. בנוסף על זה, המערכת עוקבת אחרי התהליכים בתוך ה-SAP, גם אחרי שהם נפתחו, ומזהה כשהם נסגרים בתוך ה-SAP. השאלה השנייה ששאלו פה זה, האם המערכת תומכת בשפה העברית? התשובה היא כן. יש גם בשליפת הנתונים מתוך המערכות, SAP לדוגמה, וגם בזה, וגם ביוזר אינטרפייס, אפשר לקבל אותה גם בעברית. שאלה הבאה זה, האם יש קישור מהמערכת למערכת המקור? ברמת המסמך, טרנזקציה. זאת אומרת, קודם כל ראינו שבתוך המידע שלנו יש לנו את המספר טרנזקציה, מספר מסמך, אבל האם יש איזשהו דרך בלחיצת כפתור לחזור למערכת? כן. כן, כן.
שאלו פה, האם סדר העדיפות נקבע מראש עבור כל חוק שהוגדר? התשובה היא כן, אבל ההגדרה מראש זה משהו שאפשר לשנות אותו, זה לא שזה קבוע ולא בר שינוי, כל חברה עושה את ההתאמות, יכולה להתאים את הגלאים לפי הרצון שלה ולפי הצורך שלה. לא רק זה, אלא גם, שמעון, תרשה לי להוסיף, לא רק זה, גם ניהול העדיפויות והריסק, הוא גם יכול להיות מותנה בהתאם למבנה הארגוני, בהתאם לתחומים הארגוניים וכן הלאה. אפשר, המערכת פה מאוד גמישה ביכולת שלה להתאים את הדברים. אוקיי, אני מנסה להסתכל כרגע אם יש עוד שאלות שקפצו. האם המערכת תומכת מערכות כמו SAS, ERP, NetSuite? המערכת out of the box תומכת היום ב-SAP ובפריוריטי, פלוס אנחנו עושים אינטגרציות למערכות פריפריאליות. בהמשך יבואו טיפול גם בנטסוויט, באורקל ומייקרוסופט. בדברים האלה אנחנו נשמח לדבר עם מי שירצה להיות חלוץ. אוקיי, שואלים פה עוד פעם על הנושא של מערכת לומדת. הם שואלים ככה, איך מחד מדברים על חוקים ומאידך על מערכת לומדת ובתחומים מסוימים? אז אנחנו נשמח להדגים את הדבר הזה. זה בדיוק מה שהטכנולוגיה שפיתחנו תחת הכותרת של קוגניטיב קומפיוטינג. אנחנו בהחלט נשמח להדגים את היכולות של המערכת בתחום הזה. אוקיי. שאלו פה בנוסף אם יש יכולות התממשקות ל-SBO, שזה מערכת סאב ביזנס 1, אז על זה בעצם ענינו כרגע שיש כרגע התממשקות ל-SAP, לא ל-SBO, ולפריוריטי, אבל לפי הצורך אפשר לבנות את הממשקים האלה. נכון. יש פה עוד שאלה. קשה לי קצת פה, כי העברית קצת קפצה עם האנגלית, להפרדת המערכת תהליך EY, האם התקנת המערכת מורידה או מחליפה את דרישות ה-ISOCS? שואלים לגבי החיבור של המערכת לבין ה-ISOCS, שאלה מורכבת, נעלה עליה בנפרד, אני צריך להבין נקודתית על איזה בקרה, האם המערכת הזאת הופכת להיות חלק מהבקרות האפליקטיביות בסוקס, אז המערכת תצטרך לעמוד ב-ITGC וכאלה, אנחנו עדיין לא שם, נקודת המחשבה היא לא לשם כרגע. יש פה מישהו שלא ראה את ההתחלה, שאל לי מי שלח לינק של ההקלטה, התשובה היא כן, כל מי שנרשם, יקבל בסוף את ההקלטה של ההדרכה הזאת, של הוובן. אוקיי, גלית, אז אני מבין שאנחנו חוזרים אלייך. כן, אז אנחנו חוזרים אליי ולאלון, שיפתח את המצלמה. אלון שחייק, פתח אותה, הוא סמנכ"ל הכספים של כתר ישראל, ואני שמחה מאוד שהוא איתנו פה הבוקר כדי, אתם יודעים, אנחנו הצגנו את התפיסה שלנו, תפיסה, יכולים להגיד יש תפיסה ויש מציאות. אחר כך הצגו פה דמו, יכולים להגיד דמו, זה דמו, יופי, אולי זה תיאורטי. אבל פה יש לנו את אלון מחברת כתר, שהוא התמיע את המערכת, ולכן אנחנו, יש כאן הצלחה מוכחת, והבאנו אותו פה, אני אשאל אותו שאלות, שבעצם יספרו, הוא יספר מעצמו, מניסיונו האישי, על איך הוא חווה את החוויה, ואיך הייתה המערכת, וכמה דברים, איך היא מיושמת בכתר, וככה תוכלו להתרשם באמת מהתכלס, וזה משלים את התמונה כולה. אז בוקר טוב, אלון. ראשית, תספר לנו רגע בקצרה, איך המערכת פועלת בווליר. בוקר טוב, גלית, אני שמח להיות פה היום. אז אכן, כתר, התמנו את המערכת לפני מספר חודשים. אנחנו מאפיינים קרוב ל-50 גלאים, שמציפים מקרים חריגים בעולם הרכש, שזה העולם שהתמקדנו בו בשלב הראשון. אני אתן כמה דוגמאות, יש לנו גלאי למשל שמאתר רישום חשבוניות כפולות, יש לנו גלאי אחר שמאתר ומציף מקרים שבהם שינו תנאי תשלום של ספקים באופן ידני. דוגמה נוספת היא הצפת מקרים שבהם כמה מפעלים שלנו רכשו את אותו פריט, פריט זה בעצם במחירים שונים או
מכמה ספקים, אותו פריט מכמה ספקים במחירים שונים, או רישום פעולות סטורנו בעיכוב של מעל חצי שנה. המערכת בעצם מתממשקת לסאפ, שזה ה-ERP של קטר. הממשק הוא חד-כיווני, זאת אומרת, הנתונים רק, יש קריאה של הנתונים, אין רישום של נתונים חזרה לסאפ. ואנחנו בחרנו להציג את התוצאות בדשבורד הארגוני של קטר, שאני כסמנכ"ל כספים יכול כל בוקר, כחלק מהשגרה היומית שלי, לראות במבט על בעצם את כל הגלאים, יחד עם KPIs ובעולמות נוספים, ובאמת להתמקד רק בדברים החריגים. יש גם כמה גלאים שאני הגדרתי באופן אישי, שאני רוצה לקבל עליהם התראות למייל, שזה נקודה נוספת, וככה אני די סגור מכל הכיוונים. נשמע שזה עובד טוב. מאיפה נולד הצורך? זו השאלה המעניינת שאותנו, מעניינת את הקהל, מאיפה נולד הצורך למערכת הזאת, ולמה דווקא בתקופה הזו של הקורונה עם כל הדברים, למה דווקא עכשיו בחרה קטר להטמיע את המערכת, היא עובדת אצלכם כמה חודשים, והטמעתם אותה תוך כדי הקורונה, אז השאלה היא, מאיפה נולד הצורך בעצם? נכון מאוד, אז קטר, כמו שרובכם יודעים, היא חברה גלובלית. יש לנו מפעלים בכל העולם. ובשנה האחרונה, במיוחד עם הקורונה, אנחנו חווים צמיחה מאוד יפה, והבנו שככל שנצמח יותר, יהיה לנו קשה יותר לשלוט במה שנעשה בכל אתר ואתר מרחוק בעצם. וחיפשנו מערכת שתשתלט במערכת הבקרה הפנימית שלנו, ותסייע לנו לצמצם את הסיכונים. נקודה נוספת היא עניין החדשנות. החדשנות היא בעצם, היא חלק מהדנ"א של קטר. רואים את החדשנות הזאת במחקרים שלנו, בטכנולוגיות, בחומרים שאנחנו משתמשים בהם, אבל גם בתחום הכספים הכנסנו הרבה מאוד חדשנות. והכלי של וליר היא חלק באמת, זה חלק בלתי נפרד מהחדשנות הזאת, לצד כלים נוספים שהטמענו, כמו ניפנדו, שבעצם עוזר לנו לרשום חשבוניות ללא מגע יד אדם, או RPA נוספים שהכנסנו בתחומי הלוגיסטיקה, שעוזרים לנו להתייעל כל הזמן ולהשיג תוצאות יותר טובות. בהחלט, קטר היא בהחלט חברה שהטכנולוגיה מאומצת על ידה והיא באמת חדשנית, אבל יחד עם זאת, קיימים מספר כלים בשוק. למה בחרתם דווקא בווליר? בעצם חיפשנו מערכת שעונה לצורך שלנו ותאפשר לנו למקד את העובדים במשימות היותר מאתגרות. החיפוש של הנתונים של המקרים החריגים זה פעולה סיזיפית שמצריכה הרבה מאוד אנרגיה, אבל אנחנו בעצם רוצים שהעובדים שלנו יתמקדו במשימה היותר מאתגרת, שזה בעצם לתחקר את הנתונים עצמם, לתחקר את המקרים החריגים ולא רק לאתר אותם. ווליר זה מערכת שעונה לצורך הזו, היא מציפה רק את הפעולות החריגות, עוזרת לנו להתמקד בהם. נקודה נוספת זה העניין הישראלי, אני לא מתבייש להגיד, קטר היא חברה ישראלית, הפיתוח שלנו יושב בישראל, כל השכל יושב בישראל, אנחנו מאוד גאים בהיותנו תעשייה ישראלית, וגם החבר'ה מווליר, זה בעצם סטארט-אפ כחול לבן, מיוצר בישראל, עם החוכמה הישראלית, ומאוד חברנו לחבר'ה מווליר, והחיבור היה מאוד טוב לשני הצדדים. יפה, תמיכה בתעשייה הישראלית זה נימוק טוב, אבל גם האיכות של המערכת אני בטוחה ששכנעה אתכם, ואני רוצה לדבר טיפה, אם אתה יכול, על התועלות. מה הן בעצם התועלות שהפקתם כתוצאה מהטמעת המערכת? כן, אז המערכת היא בעצם חלק משפעת ההגנה שלנו, של הבקרה הפנימית. צריך לזכור, שום מערכת, שום כלי, שום אמצעי, הוא לא נותן מענה מושלם כשהוא stand alone. אבל שהוא מצטרף לכלים נוספים והוא חלק מההגנה הכוללת, אז זה בעצם מאפשר לנו לישון קצת יותר טוב בלילה. המערכת גם אפשרה לנו לייעל את מחלקת הכספים. כפי שציינתי, אנחנו חווים צמיחה מאוד יפה, הגידול בפעילות גורר גם גידול במחלקת הכספים מן הסתם, והמערכת הזאת עזרה לנו בעצם להתייעל. האנשים שלנו מתמקדים רק בתחקור של הנתונים ולא בחיפוש של המקרים החריגים. ואני אתן כמה דוגמאות. ציינתי בהתחלה למשל את הגלאי שמאתר מקרים שבהם רכשנו
פריז זה במחירים שונים, אז באמת המערכת הציפה מקרים כאלה, ועזרה לנו למנוע אותם. זה גלאי שחסך לנו בעצם כסף, היה את הנקודה של איתור חשבוניות כפולות, אנחנו חשבנו עד היום שה-ERP שלנו, שהסאב, בעצם מונע מצבים כאלה של רישום חשבוניות כפולות, אבל הסתבר לנו בדיעבד שהצפו מקרים כאלה והתפלנו, ומה שהסתבר, שהיה רישום של חשבונית כפולה, אבל עם ספקים שונים. הסאב בעצם היה מוגדר שהוא יודע למנוע רישום חשבונית ספק כפולה לאותו ספק, באותו תאריך, באותו סכום. אבל אם רשמנו לשני ספקים שונים, המערכת לא התריעה על זה, וואליר באמת הציף את הדבר הזה ועזר לנו לתקן את ההגדרות גם ב-ERP. שאלת השאלות שגם מעניינת בטוח, כולנו חווינו הטמעות של מערכות, ממושכות, תלאים, תלאות, קישור, כאילו ויכוחים, IT, הכספים, כמה זמן, מה, כל הדברים האלה. מה משך ההטמעה של המערכת אצלך? בתקופת קורונה, מה היה משפט? קודם כל, אני מסכים איתך מאוד, זה תמיד שמדברים על החמאת מערכות, תמיד מציגים משהו אחד, בסוף המציאות החוויה היא בדרך כלל שונה. במקרה הזה, ההטמעה הייתה דווקא מאוד פשוטה, ההטמעה לקחה משהו כמו חודשיים, אני חושב, תוך כדי הקורונה, תוך כדי הסגרים. תחילת התהליך הקדמנו את הגלאים שמעניינים אותנו, אפילו הוספנו כמה גלאים שבליר לא באו איתם, גלאים שאנחנו שהיו רעיונות מהצד שלנו, מהצד של קטר. השלב הבא היה בעצם מתן הרשאות לדאטה, לסאפ, ומהנקודה הזאת התהליך בעצם רץ ברקע. הוא לא צריך משאבים מיוחדים, ההטמעה הייתה פשוטה, הכלי הוא מאוד נוח, הממשק ידידותי, אז סך כל ההטמעה הייתה די מהירה. האם אתה רואה שימושים נוספים במערכת? אצלכם מי שמשתמשים זה גם הכספים, כמובן שאפשר שביקורת פנימית ישתמשו, כמובן שאפשר שניהול סיכונים ישתמשו, ואני שואלת שימושים נוספים במערכת מעבר לעולמות שאתם התמעתם אותה, שזה בעצם התמעתם בעולם הרכש בעיקר. נכון מאוד, אז כאמור התחלנו בעולם הרכש, אבל אני, סך הכל זה מערכת לבקרה, היא לא מיוחדת דווקא לרכש. אני בהחלט רואה שהשלב הבא יהיה בתחום המחירות, בהזמנות, בקרת אשראי. זאת אומרת, זה סך כל זה כלי והוא מתאים לעולמות נוספים. אחלה. שאלה באמת אחרונה לסיכום, גם הזמן שלנו הולך ומצטמצם, תכף יש לנו עוד 5 דקות אחרונות, אז אני בינתיים שמציגים כאן אנשי קשר, לראות אם יש עוד שאלות, תכף נסתכל, אם נספיק נענה עליהם, אם לא, אז יש לכם פה אנשי קשר. אבל שאלה אחרונה שאני רוצה לשאול את אלון, איך היית מסכם את תהליך הטמעת המערכת בקטר והתועלות שלה, ככה במשפט סיכום? כן, אז באמת התהליך היה מוצלח מבחינתי. המערכת הידידותית, כפי שאמרתי, היא משפרת את רמת הבקרה, עוזרת לנו לישון טוב יותר בלילה, מפנה המשאבים שלנו להתעסק בדברים המהותיים יותר, והצלחנו לחסוך גם קצת כסף בעזרת המערכת, אז סך הכל אני חושב ש... באמת זה סיפור הצלחה מבחינתנו. אז יופי, אני שמחה לשמוע. אנחנו תכף נראה אם נשאר לנו איזה דקה או שתיים לענות על שאלות, אני חושבת שלא, אבל יש לכם פה את הפרטים שלנו, אנחנו נשמח לחזור אליכם, אנחנו שולחים לכל המשתתפים את ההקלטה וגם את המצגת, גם באתר של EY נמצאת. אנחנו באמת נסכם את זה בככה, את הבוקר הזה, את השעה הזאת, באמת בשלושת הדברים שאמרנו. א', יש פה תפיסה חדשה, ב', יש מערכת כלי שעובד, ג', יש לקוח מרוצה ולא רק אחד, יש יותר לקוחות, אחד שאנחנו חושבים שהוא לתפארת, כי הוא בחזית התעשייה והטכנולוגיה, והוא בחברה מאוד גדולה, אגב שיש לה גם חברות בנות, כמו שאלון אמר, וגם שם המערכת עובדת על הנתונים של הבנות, אז לכן בחרנו בו, אבל יש עוד לקוחות, יש פה סיפור הצלחה, יש פה תפיסה חדשה, עם טכנולוגיה, וזה הפתרון בעינינו, המומחיות שלנו בניהול הסיכונים, הטכנולוגיה של וליר, וככל שתרצו לשמוע על זה עוד, יש לכם פה את הכתובות, ונוכל לענות על שאלות, אתם יכולים לשלוח לנו במייל, או ליצור קשר טלפוני, נשמח לענות על כל הדברים, ולהציג בפרטני עוד מצגות וכן הלאה. תודה רבה לכם, והמשך יום נעים.